שלום כולם, כאן בועז פיילנג, אני כאן עם התחזית האסטרוגית היומית ליום ראשון, שבוע טוב. יום ראשון שמתחיל עם ירח בדגים במשולש למרס, המון אנרגיה לבוקר שאפשר להשתמש בה כדי להתחיל את השבוע הזה בבום, <coughs> בחתירה קדימה, חתירה למגע, חתירה להתקדמות, זה מצוין. משעה 10 בבוקר ירח שחור עד השעה 15 ו-30, עדיין עושה מרובה לווסטה ו... יותר מאוחר, גם 150 לג'ונו, זה עדיין ימים רגישים בכל מה שקשור למערכות יחסים, במיוחד מערכות יחסים ארוכות טווח, השמש באריה נמצאת בית טיסקוור מול ג'ונו וסרס, כמה אנחנו נותנים, כמה אנחנו מקבלים בתוך מערכות יחסים, האם ההתפשרות שלנו עומדת במקום הנכון, האם יש סיבה להתפשרות, האם אנחנו נותנים מספיק. כל האיזונים והבלמים האלה של מערכות יחסים עולים על הפרק ועדיין שם. <coughs> הערב, החל מהשעה ה-19, הוא הרבה יותר נעים, משולש לשמש, זמן של אופטימיות, זמן של נינוחות, זמן שבדרך כלל אנחנו מרגישים בו נהדר. ונוס נמצאת ב-150 מעלות לפלוטו, זה יכול באמת לעשות אותנו קצת אקסטרימים ואובססיביים לגבי הרעיונות שלנו במערכות יחסים, זה זמן לפעול דווקא במתינות. לאו דווקא הזמן לעשות החלטות ארוכות טווח בתוך מערכות יחסים, אלא פשוט לתת לעבודה הרגשית לעשות ולעכל את הכל. לעכל את הכל, והמאה החמישים הזה מזכיר לנו שאנחנו יכולים להיות חכמים, לאו דווקא צודקים, יכולים להיות הרבה יותר מתונים וגמישים, והתוצאות יהיו טובות יותר. אז שיתחיל לנו שבוע מצוין, תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, ולהזכירכם, שלישי באוגוסט נפתחת קבוצה. ללימודי הבסיס באסטרולוגיה התפתחותית בפורמט וובינארי, אפשר להתחבר מהטלפון או מהמחשב פעם בשבוע, איפה שלא תהיו על הכדור. כל הפרטים להתקשרות איתי בשקופית בסוף הסרטון, נשמח לשמוע ממכם, להתראות.